אז ערב טוב, אנחנו חברת מיבה, אני כנען אביב וזה אח שלי חצב, ליטרלי אח שלי. אנחנו חברה שמייצרת אפליקציה למטיילים, שמאפשרת לייצר קהילות בכל מקום בו אנחנו נמצאים, להכיר אנשים חדשים ולשמור על הקשרים האלה בין האנשים. אנחנו זיהינו אנשים מטיילים משתי סיבות, הראשונה לראות מקומות חדשים והשנייה להכיר אנשים חדשים. בשביל זה אנחנו הקמנו את מיבה, כדי לא לטייל לבד. כשאני נחתתי לפני כמה שנים בארגנטינה, לא הכרתי אף אחד. לא ידעתי מה יש לעשות. רציתי לדעת האם יש עוד מטיילים באזור שלי, מה הם עושים אותם מטיילים. רציתי לקבל המלצות, עזרות, מידע רלוונטי. כל זאת ועוד נותנת מיבה. בסופו של דבר טיילתי שנה, כמעט בכל מדינות דרום אמריקה, וכשחזרתי, אם תשאלו אותי באמת איפה הכי נהניתי, אני חייב להגיד שזה ארגנטינה. אבל זה לא בגלל שארגנטינה היא הארץ הכי יפה שם או משהו כזה, למרות שהיא כמובן מדהימה למי שהיה. זה בגלל שכשהייתי שם, הכרתי הכי הרבה אנשים וטיילנו ביחד. מיבה הופכת את זה לזה. אתם בטח מכירים את הלוח מודעות הזה בהוסטל שיש, במקרה הטוב יש שם משהו עדכני מהחודשים האחרונים. אתם לא תאמינו כמה פעמים כשאני הלכתי ברחוב, פנו אליי מטיילים אחרים שרצו להתארגן לצאת לאיזה טרק ושאלו אם אני רוצה להצטרף כי היו חסרים להם אנשים. הרבה פעמים באמת הצטרפתי. זאת מיבה. מיבה מייצרת Ad-Hoc Travel Communities. אתה פותח את מיבה, אתה רואה איפה אתה נמצא, אתה יכול לראות מטיילים אחרים באזור שלך וליצור איתם קשר. הם בעצם הקהילה שלך. יש לך לוח מודעות מקומי, דרכו אתה יכול להתארגן עם אנשים אחרים, לצאת לטרקים, לצאת לטיול, לקבל המלצות, עזרות, אירועים, מידע עדכני לאנשים שבאמת נמצאים שם איתך. ואחרי שכבר הכרת אנשים וטיילת איתם ונהניתם, אז יש לך גם דרך טובה לשמור איתם על קשר. כמה מטיילים אתם חושבים שיש בשנה בעולם? בסך הכל יש מעל ביליון מטיילים בשנה, ואני מדבר רק על תיירות בינלאומית. מתוכם יש מעל 100 מיליון תרמילאים, שהם קהל היעד הראשוני שלנו. תעשייה עצמה שווה יותר מ$7 טריליון, ויש עשרות אלפי עסקים מיועדים במיוחד לתרמילאים, והם הלקוחות שלנו. טוב, זה שקף ידוע. אנחנו מחלקים את המתחרים שלנו לשני צירים עיקריים. הראשון הוא באמת אפליקציות שהן חברתיות יותר, והשנייה, הציר השני הוא עד כמה הן בעצם עדכניות. יש אתרים מאוד גדולים כמו טריפ אדוויזור ולונלי פלנט, שבאמת מספקים מידע למטיילים, אבל הוא מידע מאוד מאוד נקודתי ולא כולל שום רכיבים חברתיים. מצד שני, חברות גדולות, פייסבוק לדוגמה, או אתרים סוציאליים, שהם בהחלט לא ממוקדים למטיילים. אם אתם תעשו חיפוש בגוגל, אתם תראו שיש הרבה מאוד חברות שכביכול מתיימרות לעשות את מה שאנחנו עושים. תחרות זה לא דבר רע, אבל עדיין אין אף אפליקציה שמובילה, שכשאתה חושב תרמילאים, אתה אומר, זאת היא האפליקציה שבה אני משתמש. אנחנו מיבה. אנחנו לוקחים את הדברים הטובים מכל האפליקציות האלה, משלבים אותם ויוצרים אפליקציה ממטיילים בשביל מטיילים. יש לנו שני זרמי הכנסה עיקריים. אנחנו, הראשון הוא אותם בעלי עסקים שיכולים לקדם את עצמם בתוך האפליקציה שלנו ולהגיע לתוצאות הגבוהות ביותר בדומה לבוקינג.קום או טריפ אדוויזור. השני הוא אותו מידע ייחודי שקיים אך ורק אצלנו. חברות אחרות יודעות לאדם קונה כרטיס ולאן הוא טס ולכמה זמן הוא מטייל, אבל הן לא יודעות בשביל מה הוא מטייל, למה הוא טס ואיזה דברים הוא עושה. את אותו מרקט גאפ קיים ייחודי אך ורק אצלנו באפליקציה, ניתן לנתח אותו ולמכור. כדי לחדור לשוק, הילכנו את זה לכמה מישורים. אם עדיין לא הבנתם, אז אנחנו מדברים על תרמילאים. החלק הראשון הוא גיאוגרפי. אנחנו נתחיל בארגנטינה, מדינה ששם כבר יש לנו קשרים, מדינה מאוד מאוד מטוילת ומטוירת. אנחנו לא מפחדים מעבודת רגליים, להגיע לאותם הוסטלים, גסט-האוס, במקומות בהם נמצאים מטיילים כדי לפרסם את האפליקציה שלנו, אותו דבר גם בפורומים ורשתות חברתיות. והכי חשוב, הם המטיילים הישראלים, שהם מטיילים בכל העולם, הם מאוד פתוחים, אנחנו נתפוס אותם ולמטייל בריקושת מאיפה שהם יוצאים, ואנחנו נדאג שהם יהיו השגרירים שלנו בעולם למיבה. יש לנו כבר אפליקציה עובדת, בקרוב מאוד אנחנו יוצאים איתה ותוכלו להוריד אותה בחנות האפליקציות האהובה עליכם. אנחנו מחפשים שני דברים היום. הראשון זה שיתופי פעולה
עם הוסטלים וגסטאוסים וסוכניות טיולים שיכולות לעזור לנו לפרוץ לשוק. והכי חשוב, השקעה שתאפשר לנו להגיע לקהל כמה שיותר גדול. אי אפשר להכחיש, אנחנו חברה משפחתית, יש לזה חסרונות, אבל זה מגניב, ויש לזה גם הרבה מאוד יתרונות. אחי חצב, הוא מתכנת בחסד, מטייל בנשמה, והוא הוגה הרעיון הזה, והיזם שנמצא מאחורי מיבה. קנן, אחי הגדול, בוגר 8200, יזם, ביצע תפקידים שונים ומגוונים בפיתוח וניהול מוצר, הקים את כל המחשוב של גרנד טלקום מאפס, ומטייל בכל העולם, אפילו את אשתו, הכיר בקולומביה. ומלכה, אמא שלנו, שופטת ושעבר, אמי במנהל עסקים, ויזו שמנהלת אותנו. כולנו מאוד אוהבים את הרצחת הפועל. אז אנחנו היינו מבה, ואנחנו יוצאים Ad-Hoc Travel Communities, ונראה אתכם בקורא.